שלום לכם, כאן תום ותום מאתר EVG. היום נשחק לכם בסים סיטי. בטלפילד 3 עדיין לא עלה, בגלל זה אין לנו שום יכולת לעשות גיימפליי לבטלפילד 3. אנחנו מבטיחים לכם שברגע שהמשחק יחזור לאוויר, אנחנו נעלה עוד גיימפליי. פרדו, ספר מה נעשה היום. בעצם אנחנו הולכים לשחק קצת בסים סיטי 5. משחק חדש, אני אוהב את המשחק הזה, ולא כזה חדש, אבל יחסית. יחסית למה? יחסית לשנה, כאילו. משחק באמת גרפיקה מעולה, לא כמו כל שאר המשחקים בסדרה. כן. וזהו. תום, תסביר להם מה יהיה באתר בימים הקרובים. בימים הקרובים יעלה לאתר אנבוקסינג של הרייזר נגה החדש. בנוסף יעלה לאתר פייסקאם של מישהו שברגע שהמחשב שלו יחזור, אז יעלה פייסקאם לסלנדר ולמשחק הייד אנד סיק המדובר. כן, אם אתם רוצים לצחוק, לכו תראו את זה. אנחנו מבטיחים לכם שיהיה מצחיק. קיצור, האתגר שלנו להיום הוא... פרדו, תעשה לי תופים. לתפוס את הרייג'. המטרה שלכם זה לתפוס את אחד ממנהלי האתר, אני או פרדו, ברייג'. הכי ברייג' שאפשר. כמה שיותר ברייג'. כן. כן. אם אתם רואים מישהו מאיתנו מתעצבן, תגיבו לנו על זה, ואנחנו נדאג לפצות אתכם על ההצלחה זו. כן. בנוסף, יש באתר גיבווי השבוע. ספרו לנו למה אתם הכי מגיע לכם לזכות, ואתם תזכו במשחק שעליו עוד לא הוחלט. תתארו לנו למה הכי כדאי לתת אותו לכם, למה אתם ראויים לקבל אותו יותר מאחרים, ונראה מי יזכה בו. May the best man wins. מה שהוא אמר. כן, אתה כזה, כן, מה שהוא אמר. כן. מה אתה רוצה להגיד? דבר. שוכח. אתם רואים מה זה שבאים לא מוכנים ועל הבוקר עוד חוסר כזה. אנחנו רוצים לעשות בהקדם האפשרי גיימפליי לבטלפילד. עוד החודש אנחנו עושים אנבוקסינג ל-HTC One החדש. טלפון טוב. כלכליסט דירג אותו באחד הסקרים במקום הראשון מבין כל הטלפונים, מבין כל הסמארטפונים העכשוויים. זהו. יהיה גם אנבוקסינג אצלו. יש לי עוד כל מיני סרטוני סטאפ. העייפות של הבוקר שעוברת. 12 בבוקר, אני עייף כמו חמור. מה רציתי להגיד? נו, פרדו, בגללך שכחתי. לא נורא, נגיד את זה אחר כך. כן. זה היה לברות. אוקיי. אתם, המטרה שלכם... לא, אתם יודעים מה? שאלה לי אליכם. איזה מקום אתם הכי אוהבים לבנות בו בסים סיטי? אתם רואים, זאתי הטייטן גורג', פה זאת העיר שלי, פה זאת העיר של פרדו. תגיד שלום פרדו. היי. אוקיי. ספרו לנו, איזה מקום אתם הכי אוהבים? ולמה? זה חשוב להסביר למה. לא. חשבתי אנחנו בקטע של שירה, אז אתה יודע, שתת לי. כן.
ומדי פעם, אם יפלט לי טרול לא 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 לא, אתם יודעים איך זה, הטרול לא לא לא, שיט. אם מדי פעם יפלט לי, תרשמו בתגובות מתי, ואז פרדו יהיה חייב לקחת שטות. זה הרגלים ישנים, בקיצור, לא לחזור על זה. כן. מה זה? אנחנו עושים גיימפליים להכל. נכון? כשהוא אומר הכל, הוא מתכוון להכל. כן. אני לא ממש יודע, לא יוצא לי לבדוק על הבטלוג, מתי הוא חוזר לאוויר. אבל אל תדאגו, עדיין זה לא כאילו שהם עוברים עכשיו לבטלפילד 3, נכון? כן. זהו בעצם, זה סימסיטי כזה, ויהיה לנו גם ספיישלים במשחק וור טנדר, שאלות ותשובות, אני אעשה את זה. סרטוני הסטאפ הם יהיו שלי, כן, מוהה. סרטוני הסטאפ יהיו שלי בעיקר, כי פרדו לא הכי רוצה לפרט על המחשב שלו מאיזושהי סיבה מסוימת. לא, למה? אתה גם רוצה? אני בא לפרט, זה עכשיו באתר. אבל וידאו אם אמרת שלא תעשה. אתה לא עושה וידאוים, אני עכשיו את המפרט. אוקיי. היה. אוקיי, אל תתעצבן עליי. ולפעמים פרדו יתעצבן עליי, אוקיי? זה גם משהו חשוב. שתוק. שתוק. לא סוף סוף. עשיתי איזה משחק כזה. לבנות עיר. די. אין לו פואנטה למשחק הזה. אני אוהב אותו, אבל... לא פואנטה בעליל. אתה מבקר לי בעיר, זה אחד הערים הגרועות ביותר שבניתי. הכי גרועות? מהגרועות ביותר. יאללה, אני בא לראות. זה מעניין, כי פרדו ממש טוב בסים-סיטי. לא, בעיר הקודמת שבנינו, אבל היינו צריכים... הגיימפליי, עשינו גיימפליי מקודם והוא נדפק. כן, לכו תבינו פראפס. בכל מקרה, אל תלחצו עלינו לגלות. פרדו, מה זה? אתה במינוס 63 עם 73 סימלונס. אני? לא, אני ב-10,000 סימונס. אני ב-10,000. אתה ב-10,000, אז למה זה מראה לי שאתה עם 7 סימלונים? לא. זה נראה לי שאתה עם 7. בסדר, אבל זה לא, לי זה לא, אני אוקיי, אל תתעצבן עליי. טוב. בעצם, אם אתם רוצים, תרשמו לנו איזה משחק שאתם רוצים בצ'אט. לא כל משחק, אבל... כן, לא כל משחק. אנחנו לא כאלה עשירים. משחקים לגיטימיים. כן. דרך אגב, יעלה עוד מעט גיימפליי לסיינטס רו 4. עוד מעט. אוטוטו. נזהיר אתכם, אתם הולכים, אנחנו הורגים אתכם. אנחנו נבוא אליכם בלילה ונהרוג אתכם. גם פיידי 2. פיידי 2 יעלה לו קורפ אפילו. בעדכון מספר 7 של סים-סיטי אפשר לשים בתי תפילה כביכול. הנה, אתם רואים, שמתי מקום בודהיסטי, כנסייה, מקדש מודרני ואיסלאמי. אין לי כוח, אני משתגע. כן, פרדו עכשיו ברייג'. אני לא ברייג', אני הולך לקחת את כל הבונדים פשוט ולעשות עיר מטורפת. אל תחשבו שאני ככה, אני אעלה לאתר סקרינשוט של אחת הערים שעשיתי. ותראו, וזה לא בסנדבוקס. הוא טוב בסים-סיטי. אני מושג איך משחקים באמת, תכלס.
אני גם לא ממש הכי אוהב את המשחק, אז זה יוצא כזה ככה. אני מאוד אוהב את המשחק הזה. אני לא. אוקיי, עד כאן הגיימפליי שלנו להיום. תודה שצפיתם איתנו. כאן תום ותום מאתר EVG. תנו לנו סאבסקרייב ביוטיוב, תעקבו אחרינו בטוויטר, תיכנסו לאתר שלנו, יש די הרבה דברים חדשים. רגע, ואל תחשבו שזה ככה יהיו כל הגיימפליים שלנו, זה לא. זה רק העייפות שעל הבוקר. אני מבטיח לכם שהגיימפליי של באטלפילד יהיה הרבה יותר קופצני והרבה יותר מצחיק. גיי! תודה רבה שצפיתם איתנו. ביי. בוקר טוב, ויאללה ביי ביי.